אנשים לא מודעים לעובדה שאם הכרזה על הקמת מדינת ישראל, החלטת האום, הוכרז גם על אמברגו על מדינת ישראל. אנחנו לא יכולנו לקנות אפילו כדור 9 מילימטר בארצות הברית. ברור שלא יכולנו לקנות תותחים ולא טנקים ולא שום דבר אחר. אחרי מלחמת העצמאות, אני התמניתי קצין חימוש ראשי, וניסינו אנחנו, בדרכנו אנו, לייצר את השריון של טנקי מערכה על יסוד הדברים שיכולנו לרכוש, וזה עודפים של מלחמת העולם השנייה בעודפי מחירות כאלה. קנינו שרמנים שלא היו מתאימים לנו בכלל, אבל היו בסיס לפיתוח טנקי מערכה למלחמה עצמה. טנק אחד כזה, שרמן, מופיע פה על המגדל של אתר לטרון. הטנק הראשון שעשינו היה עם תותח 75 מילימטר צרפתי ושינוי המנוע למנוע דיזל אמריקאי. הטנק הזה נקרא M50. אגב, את השרמנים קנינו ב3 סנט פאונד במשקל. 24 טנקים כאלה השתתפו כבר במבצע קדש. לצערנו, הם גם דפקו טנקים שלנו בגלל טעויות באותה תקופה. הטנק שבא אחריו נקרא M51, גם הוא עם תותח הרבה יותר מתקדם, 105 מילימטר, עם מנוע דיזל, שינוי הבקרה של הטנק ומזקום רחב. אלה שני הדברים שעשינו. מאוחר יותר עשינו את אותו דבר עם קניית צנטוריונים בעודפים, במחיר זול. אותו שינינו גם כן לתותח 105 מילימטר דגם נאטו ומנוע ותיבת הילוכים אמריקאים שמתאים לטנק האמריקאי, ל-M48A1, A3 וכדומה. בנוסף לכך, השתמשנו בטובות של הטנקים לייצר אמבולנסים ממוגנים, לייצר תותחים מתנאיים כמו 155 מילימטר. חיל חימוש גם עשה כלים להנדסה, כלי תחזוקה, ויש כלים לטילי ייצור התעשייה הצבאית העברי, ופה כלי לטילים רוסיים שמצאנו שלל. כל הדברים האלה עשינו באלפים, באלפים. גם את התותחים 155 מילימטר קנינו מעודפי מלחמת העולם השנייה של האמריקאים. למעשה, אנחנו אפשרנו להקים ולהרחיב את חיל השריון.